אנחנו עכשיו לסטטוסקופ. אלו הם ימים קשים לראש הממשלה בנימין נתניהו, שבתוך שלושה שבועות ייאלץ להתמודד בפריימריז, כאלה שבהם ניסה ככל האפשר לבלום את כניסתו של גדעון סער למרוץ, לחסום את ההתחזקות של פייגלין במרכז, ולנסות כמה שיותר לגייס את דני דנון, היריב שלו, למחנה שלו. ההתמודדות בליכוד מנקודת המבט האינטרנטית, בכתבה הבאה. מי שחשב שמשה פייגלין הסתפק בכניסה לכנסת ה-19 כחבר כנסת מן המניין, מבין ככל שהזמן חולף שהתוכניות שלו אף פעם לא הסתיימו בכיסא במליאה. אני יודע היטב שרוב בוחרי הליכוד תומכים בדרך שלי ובמנהיגות שלי. אני שומע רבים לחברי הליכוד ויודע שהם משוועים למנהיגות אחרת. מעקב אחרי דף הפייסבוק שלו מבהיר בדיוק לאן פייגלין חותר. בסקר שפורסם בארץ הוא כותב, צוטט אחד מפעילי הליכוד שהגיב על תוצאותיו. לפי התוצאות, התקרה של נתניהו עשויה להפוך לרצפה של פייגלין. מכאן הוא יכול לאסוף עוד מנדטים. אני היום הרבה יותר קרוב להנהגת מדינת ישראל ממה שנשיא ארצות הברית הנוכחי היה קרוב לכך בשלבים דומים. בשלבים דומים שהוא עמד בהם אי שם כסנאטור לא מוכר בשיקגו. אל מול המועמד, חבר הכנסת משה פייגלין, נמצא כמובן בנוסף לראש הממשלה נתניהו גם חבר הכנסת דני דנון. בדף הפייסבוק שלו חברים מעל 200 אלף מנויים, והוא מקפיד כבר כנסת שנייה ברציפות על אג'נדה ברורה, הדחת חנין זועבי מהפרלמנט. ניקח לדוגמה את חנין זועבי. בזמן שלאחרים חשוב להיות פוליטיקלי קורקט יותר מאשר לשמור על נאמנות המדינה, דני דנון יוזם ודוחף שהיא פשוט לא תהיה בכנסת. דנון עצמו כיושב ראש מרכז הליכוד פיצח את הקוד של המתפקדים. זוהי לדוגמה התגובה האינטרנטית שלו לחוק הלאום, לגלוג על מחנה השמאל. וכך נראה ערוץ היוטיוב שלו, ליכודניק אמיתי חושב ימין ועושה ימין. אני חושב שלא צריך לנצח את ראש הממשלה בתקנון. אני מתכוון לנצח את ראש הממשלה בקלפי. המועמד הרביעי מלבד נתניהו, פייגלין ודנון הוא כרגע מועמד בפוטנציה. פרש אך לא מכבר מהליכוד, השר לשעבר גדעון סער. דוד כבר החל ללכת, אפילו חגג יום הולדת שנה, ולכן נפתח הדף הזה בזמן שסער מתלבט, גדעון סער לראשות הליכוד, שבו מאות קריאות לרוץ מול נתניהו, סקרים שם הופכים לגרפיקות מובלטות, אבל יש גם ספקות. פגשתי אותו שלשום בקופת החולים ושאלתי אם הוא חוזר, כתבה מאיה אבימור בדף הפייסבוק הזה. הוא ענה, לא יודע. 3 דקות לפני והוא לא יודע, סימן שלא בא לו. לדעתי, לא הגיע הזמן שלו. הדרך המדינית שלנו, אני יוצא הליכוד, המתפיסת עולם שלי זה מרכז קצת ימין, אבל ליכוד אמיתי שהיה, יודע לעשות שלום, יודע לבטר עכשיו. ומצד שני, שמרן, אחראי. ובו בזמן שהמרוץ בפריימריז בליכוד נמצא בסיאו, ליכודניק אמיתי לשעבר מקבל בפעם הראשונה בחייו גם פידבקים שליליים מליכודניקים אחרים. אל דף הפייסבוק החדש שפתח לקראת ההתמודדות בבחירות מתנקזות התגובות. באמת אמרת שאין לך בעיה למסור שטחים? אוי ויי, את הקול שלי איבדת. שלא תרוץ לי בטעות עם לבני בבחירות הקרובות, כתב דודי בן חיים. משה, לא לפנות שמאלה, אחרת תאבד הרבה קולות, ראה וזרת, כתבה שושנה נגר. אבל גם כאן יש גם עצות הפוכות. אם אתה הולך עם הליכוד, לא נראה לי שמישהו בעל דעות שמאל מרכז יבחר בך. עליך להתרחק מכל זיקה לנתניהו, כי לדעתי זה יהיה באוכריך. וחבל. אז אחד מטעויות העבר היה שמי שבגד בליכוד, פותחים את הדלת לחזור אחר כך. אז מי שיוצא, יוצא. כפי שמעידה הרשת והסרטון הזה, פעם הם ישבו בשולחן אחד, חזית ימנית אחת בתוך הליכוד. היום אחד מהם בתוך הליכוד ורוצה להחליף את יושב ראש התנועה, השני מחוץ לליכוד ורוצה להחליף את ראש הממשלה, שלא במקרה מדובר באותו אדם.